ביקורת שכר שנתית מלאה עבור 30 רכיבי שכר שונים מקנה לכם בעצם את השירות המלא והרחב ביותר שלנו. מספק לכם תמונת מצב מלאה על הזכויות שלכם מול המעסיק. אתם תקבלו מאיתנו דוח ביקורת מפורט שיציג לכם את כל הליקויים בנושא פנסיה, בנושא צבירת ימי חופשה, תשלום חופשה, קרן השתלמות ועוד. אתם תוכלו להגיע למקסום הזכויות שלכם מול המעסיק ובעצם לקבל דוח ביקורת מפורט שמראה לכם את כל המקורות החוקיים והזכויות שלכם בחוק אל מול כמה שילמו לכם, כמה היה צריך לשלם וכמה ההפרש. כך תוכלו לבדוק שכל הזכויות שמגיעות לכם משולמות ולהגיע עם דוח ביקורת מפורט אל המעסיק, אל חשבות השכר ולבקש שישלימו לכם את החסר. יתרה מכך, אם מצאתם בדוח הביקורת שיש ליקויים רבים, אנחנו ממליצים לכם לבדוק את כל תקופת העסקה מול אותו המעסיק, ועם כל הדוחות שיהיו ברשותכם, כבר לגשת ולתקן ליקויים שיכולים להגיע מהניסיון שלנו לעשרות אלפי שקלים מול מעסיקים.